שלום לכולם. היום אנחנו הולכים לדבר על משהו שמעסיק כל כך הרבה אנשים וארגונים. איך לוקחים מידע, נתונים, רעיון גדול או סיפור אישי, והופכים אותם למשהו שאי אפשר להתעלם ממנו, למשהו שבאמת יוצר אימפקט. בואו נצלול פנימה. זאת שאלה שכל כך הרבה אנשים מתמודדים איתה. יכול להיות שיש לכם פרויקט מדהים בעבודה, סיפור אישי ממש חזק, או רעיון עסקי שיכול לשנות את העולם. הרעיון שם, הוא קיים, אבל השאלה הגדולה היא איך דואגים שהוא לא רק יישמע, אלא שהוא באמת יגיע לאנשים הנכונים, שיגע להם בלב. וכאן בעצם נמצא כל ההבדל. מצד אחד אפשר פשוט להציג את הנתונים היבשים, את העובדות, את הגרפים. זה בסדר, זה אינפורמטיבי. אבל בואו נודה על האמת. כמה פעמים מצגת כזאת באמת נשארה איתנו למחר? ומצד שני, יש את סיפור הוואו. הוא פשוט עובד אחרת. הוא יוצר חיבור, הוא נוגע ברגש, הוא הופך אינפורמציה למשהו בלתי נשכח. וזה מה שהופך אותו למשהו שאנשים לא רק זוכרים, אלא משהו שמניע אותם לפעולה. אוקיי, אז איך עושים את זה? איך עוברים היבש לוואו? ובכן, מסתבר שיש לזה פתרון, תפיסה ממש מעניינת שמובילה יועצת אסטרטגית וסטוריטלרית בשם שירית בן ישראל, והיא קוראת לזה הלידה השנייה של הסיפור. תחשבו על זה רגע, זה רעיון ממש חזק. היא אומרת שסיפור נולד פעמיים. פעם אחת הוא נולד אצלנו בראש, כן? הרעיון הגולמי. אבל הלידה השנייה, וזה הקטע החשוב, היא כשהוא יוצא לעולם. וזאת לא לידה ספונטנית, זאת לידה מתוכננת, תהליך של עיצוב ודיוק, כדי להבטיח שהוא ינחת בעולם עם אימפקט. זה בעצם המעבר מרעיון לסיפור, ומסיפור לתנועה של ממש. טוב, אז התפיסה ברורה, אבל בואו נהיה פרקטיים לרגע. למה זה בעצם חשוב? מה תכלס? מה יוצא מזה בפועל? לאדם פרטי או לארגון שלם? אז בואו נדבר על היתרונות האמיתיים, המוחשיים של הרצאה כזאת. בואו נפרק את זה לשלוש נקודות עיקריות. קודם כל, אמינות. כשמישהו מעביר רעיון בצורה כל כך חדה וברורה, זה מיד ממצב אותו כאוטוריטה בתחום. אין פה ויכוח. הדבר השני זה כמובן עניין והשפעה, כי סיפור טוב הוא לא נכנס מאוזן אחת ויוצא מהשנייה. הוא נשאר, הוא גורם לחשוב, הוא מניע לפעולה. והנקודה השלישית, שהיא אולי הכי חשובה היום, זה המיתוג הגלובלי. הרצאה כזאת בעידן הדיגיטלי פשוט חוצה יבשות. היא יכולה להגיע לכל מקום בעולם. אוקיי, אז השאלה המתבקשת היא איך? איך עושים את זה בפועל? והחדשות הטובות הן שזה לא איזה קסם ששמור למעטים, ממש לא. יש פה שיטה, תהליך מסודר של 6 שלבים, שלוקח רעיון, אפילו הכי גולמי שיש, והופך אותו להרצאה מדהימה שמוכנה לבמה. אז בואו נעבור על השלבים האלה, כי זה באמת המקום שבו הקסם קורה. זה מתחיל בפיצוח הרעיון, זאת אומרת לזקק את המסר הכי חזק, את הליבה. אחרי שיש לנו את זה, בונים את הנרטיב, את הסיפור עצמו, את השלד שלו. השלב הבא הוא דיוק התוכן. פה הופכים את כל הרעיונות לתסריט מהודק חד, ואז מגיע החלק הוויזואלי, לוודא שהמצגת היא כמו פסקול שתומך בסיפור, ולא גונבת את ההצגה. אחר כך, וזה קריטי, אימון לבמה, כדי שההגשה תהיה פשוט טבעית, זורמת, בטוחה, ובסוף מפיקים את כל החוויה, מחברים את כל החלקים יחד כדי ליצור משהו שפשוט מרתיק. טוב, דיברנו על תיאוריה, אבל הוכחות מגיעות מהשטח, נכון? כי בסוף העוצמה של שיטה כזאת נמדדת בתוצאות אמיתיות. אז בואו נסתכל על כמה דוגמאות, והן מגיעות ממקומות כל כך שונים אחד מהשני. ובואו נתחיל הכי גבוה שאפשר. האלוף אורי גורדין, בזמנו אלוף פיקוד העורף, הוא היה צריך לפתוח את הוועידה הלאומית למוכנות בחירום. עכשיו, צריך להבין, זה לא עוד כנס, זה אירוע עם חשיבות לאומית אדירה, והקהל, כל צמרת מקבלי ההחלטות במדינה יושבת שם. והתוצאה? אני חושב שהמילים של אלוף גורדין בעצמו אומרות הכל. הוא קרא לזה מסע מופלא. תחשבו על זה, בפחות מחודש הצליחו לבנות הרצאה שחיברה את העולם של ניהול חירום לאומי עם הסיפור האישי שלו. זה מראה שהשיטה הזאת עובדת, גם בלחץ זמן מטורף וגם בסביבה הכי דורשלית שאפשר לדמיין. עכשיו בואו נקפוץ לעולם אחר לגמרי, מהצמרת הביטחונית למגזר החברתי. עמותת אלו"ט עם פרויקט מדהים בעיניי, לקחת קבוצה של הורים לילדים על הספקטרום האוטיסטי ולהכשיר אותם לספר את סיפור השילוב. וכאן המטרה היא כבר לא רק לידע, המטרה היא לגעת בלב, לרגש ובעיקר לשנות תפיסות מהיסוד. תקשיבו טוב למילים האחרונות בציטוט הזה מהנהלת אלו"ט, לשנות מציאות. וואו, זאת בדיוק, אבל בדיוק, התמצית של מה זה סטורי טלינג אפקטיבי. זה לא נגמר כשהקהל מוחא כפיים, זה רק מתחיל שם. הסיפורים האלה פשוט הפכו כלי אמיתי לשינוי חברתי. אז היינו בצבא, היינו במגזר החברתי, ועכשיו
קפיצה לבמה העסקית הגלובלית. חברת ICL בכנס הספקים הבינלאומי שלה באמסטרדם. הם הפיקו שם אירוע בסגנון TED, וזה כלל עבודה של חודשיים מאוד אינטנסיבית עם 7 מנהלים בכירים מארצות הברית, מהולנד, מצרפת, כדי להכין אותם לדבר מול קהל של 500 ספקים מכל העולם. והציטוט הזה של מנהלת בכירה מאירופה פשוט מסכם את החוויה בצורה מושלמת. היא לא סתם אומרת שהתוצאה הייתה טובה. היא אומרת שהתהליך היה כל כך ברור ומדויק, שבסוף היא לא סתם אהבה את ההרצאה שלה, היא אהבה אותה בטירוף. וזה מראה שתהליך נכון לא רק יוצר תוצאה חיצונית טובה, הוא גם מעצים את הדובר מבפנים. אז ראינו את הלמה, ראינו את האיך, וראינו הוכחות מהשטח. מה השורה התחתונה? מה הדבר האחד שחשוב לקחת מכל הסיפור הזה? אני חושב שהמסר הזה הוא בעצם הלב של כל העניין. הרעיון הוא שלכל סיפור, באמת לכל סיפור, יש ערך ייחודי, והוא פשוט ראוי שישמעו אותו. ויש פה 2 צדדים למטבע. יש את האחריות, לספר אותו כמו שצריך, ויש את ההזדמנות, שהיא פשוט אדירה, ליצור השפעה שאולי בכלל אי אפשר לצפות מראש. ואם השאלה הזו נסיים, והיא ממש לא רטורית, זו קריאה למחשבה. מהו אותו רעיון, אותו סיפור, שאולי יושב אצל כל אחד ואחת, ורק מחכה ללידה השנייה שלו? ואיזו השפעה הוא יכול ליצור בעולם? שווה לחשוב על זה. תודה רבה להקשבה.